העיניים. טוב, תשימי פה. אני לא מרגישה. בצל! Okay, so now they are blindfolded. Lorit? No, you don't have to. Okay. Lorit? No. Orlo. You. Okay, so let's start. Yeah. אתם צריכים להגיד לי מה זה טוב? כן, אנחנו יכולים להוריד. Give me your hands. לאן? את לא אומרת עכשיו. עכשיו, בר. נכון? לא. תכניסי. מהר, תכניסי את היד. אפשר להגיד? אפשר להגיד? שלוש. עכשיו אפשר להגיד. בננה. לא, זה בסדר, כאילו בננה, אתם אותו דבר. אז נקודה נקודה? כן, 1-1 אוקיי, נקסט? נקסט? מה זה נקסט? זה, אמרתי לך. אוקיי. להכניס? להכניס את היד. מה זה? אוקיי, מה זה? לימון! אוקיי, שתיים, שתיים. יש לי ריח בידיים. איך. אין לי ריח. לא כי זה מגרד, אני לא יכולה. מה? זה מגרד אותי. מה זה? אוקיי, שוב, עכשיו. מה, להוריד? לא, אתם לא מורידים. אפשר להוריד אבל זה מגרד. אוקיי. להכניס. אז 5-5? כן.
אמא, תעשי לנו גם קשה. כן, תעשי לנו טלפונים, מחשבים. נו, רגע. זה מגרד. אוקיי, עכשיו. עכשיו. היי, איפה זה? מה זה? מה זה? אה, אני יודעת! השעון של משה! כן, השעון. סבבה. שש וש... מה זה? אנחנו יודעות הכל, אוטיס. כן, איך זה אתם יודעים, באמת. זה ריגוד! אוקיי, עכשיו. כמה טוב לכם. שבע, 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 שבע. מה אני אגיד לכם? כמה טוב לכם. מה זה? מה זה? So guys, my daughter and her friend, they were afraid of cockroach. So what I'm going to do now is I'm going to put dead cockroach on the box. So let's see what's the reaction when they will find out that it's cockroach. They're holding cockroach. עכשיו, רגע.
אני לא מציצה. זה הרבה. אני לא מציצה. את הרסים. אוקיי. רגע, רגע, לאט לאט, הידיים. אבל אני לא מרגישה. שום! אינו, אימא! שום! שום! זה שום! אינו! שום! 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 אימא! אמרתי לך שזה הפעם האחרונה שאני נוגעת. טוב, תשימי פה. אני לא מרגישה. בצל! בחוץ.